עם קולן. רצח בעיניים והעיקר. נשמה, רוח ועדנה. שלוש, ארבע. Capitano italiano. Uno giorno, anio c'è Barbe Napoli, sciotte chianti, va in due bandite. Simpatico, omri. Ehi, capitano, che è scvuzza turista, rozzim lasciut barca scelha, lir ota capri. Io, che è li barca bello, Santa Maria, anio mer la bandite, a capri, 4.000 liretta. Omri, andiamo, andiamo. Andiamo dalla ponte, baima turiste. Nascim, gvarim, bambine, alafim, multi. Olim alla baracchetta canascili, alla ponte, alla tribordo, alla babordo, alla poppa, alla perua. I birche, birche. Andiamo, ehi bastardo, a cacavella scilillo tazik mamar. Omer cada bandite, simpatico. Capitano, avanti a Palestina. Che Palestina? A Capri. No Capri, Naria. Naria? Mamma mia, Santa Maria la Naria. O si, cada bandite, simpatico. Pistoletta, de Omer. Anachnume, come si dice? Palmachino. Forza salpiamo a Naria. Siamo in bandiera cacolla vanno alla torre, andiamo. Burresca, bufera, piton inglese. Che diavolo. Sati besce che becosce, admigima Naria. Naria, buco abbandonato de Dio. Bauat palmachino, nichnisula main, la cua turista alla gab, avanti alla co. Baula qua baracchetta tanascili, Santa Maria, alla gap, avanti alla ho. Samu bachofali a Carmello, omrim, moseone, yamio. Marti, ehi bandite, 4.000 liretta. Omrim, non liretta, poeta. E perché poeta? Perché? Omrim, poeta nazionale,
poteva lavshir canzone. Ananima rasheinu ha ruach eitan. Oh, non capita Ananima rasheinu. Capita 4000 liretta. Omrim, ata ti è gibor liumi che mo Garibaldi. Io Garibaldi? Madonna mia. Non atnu liretta, non atnu baracchetta, natnu poeta. Ananima rasheinu ha ruach eitan. Ah, Dio mio, cin cin palmachino, le chaye asfilo ce badere. Ananim al rashenu haruach itan, hamlacha ne'esdach ei shamayim, narim kos Capitan, shel bracha, Capitan, od nashuv nipagesh al hamayim. Almonit, Capitan, hi haderech hazot, uvaloidim eina mefursemet. Ach im ein hi kayom reshuma b'mapot, b'historia ulai hi nirshemet. על השיער הזה, הפור הקטן, יסופר לו בשיר ורומנים. ייתכן כי בך, קפיטן, קפיטן, יקנו עוד הרבה קפיטנים. ייתכן כי בך, קפיטן, קפיטן, יקנו עוד הרבה קפיטנים. את עמל בחורנו סופר יעקב, אך עליו נברך כעליכם. הם ראית הכיצד בספינות אל החוף, הם נושאים את דמם על שכם. לחיי זה הלילה הקר ואיתן, לחיי הסיכון והפרד. לחיי הספינות הקטנות, קפטן, לחיי הספינות שבדרך. לחיי בחורים שקיבלו הפיקוד ובאופן קיבלו את השייט, למועד הנכון, למקום היעוד, עם עצמנו מטה ולצייט. לחיי בחורים שקיבלו הפיקוד ובאופן קיבלו את השייט. עננים על ראשינו הרוח איתן, המלאכה נעשה חי שמיים. נרים כוס קפיטן של ברכה קפיטן, עוד נשוב ניפגש על המים. יום יבוא ואתה בזווית של פונדה, תשב סב על בקור של פיאנטי, ותחייך לדירת חתיכה של טבק, ותאמר כן חבריה זקנתי. רבות בעולם העגול, אך אסגור אותי סנטה מריה. איך נפתחתי בחושך כמו ברנגול, אותו לילה על חוף מריה. וספר לך אז פתאום השערים, כבר מזמן נכתבו בי שמיים. בי שמיים. ופתחה אותם זו חבורת הנערים, שעמדה אותו לילה במים. אז תצחק, לא עזרו אוניות המשחית, לא השפיע הרדאר אף פילו. וציים את פסוקך בכללה איטלקית, בחוצות הנמל יאפילו. וכך יהיה ולכן, אל מול רוח איתן, לחיי הסיכון והפלא. לחיי הספינות הקטנות קפיטן, לחיי הספינות שבדרך. כך יהיה ולכם,
אל מול רוח איתן לחיי הסיכון והפרק לחיי הספינות הקטנות כביתן לחיי הספינות שבדרך לחיי הספינות הקטנות כביתן לחיי הספינות שבדרך לחיי הספינות הקטנות כביתן לחיי הספינות שבדרך לחיי הספינות הקטנות כביתן. Thank you.
המסחרה הזאת, אבו לאיש, בלה שלה מן השטן, אצל יגאל פייקוביץ' היית, זה המסחאוי. טוב, הייתי, גם עם רחם כהן דיברתי, שאלו, בדקו, חקרו, בחנו, וואלה, תאמין לי, לא יודע מה הם רוצים. מה, לא שמעת? מקימים מחלקה ערבית בפלמח. הוס! זה סקס מוחלט, אף אחד לא יודע. רק יגאל פייקוביץ' ורוחם כהן, אני ואתה. וגם כן, המזכיר של הקיבוץ. הוא מוכרח לדעת. וגם כן, הוועד הפועל. הם מוכרחים לדעת. וגם כן בסוכנות, והחבר'ה בנוער עובד. הם מוכרחים לדעת. לא יודע. זה תפקיד מסוכן על הכיף כיפק. אתה חושב זה חשוב למולדת? בטח. זה עניין מולדתי ממדרגה ראשונה. טוב, יאללה, אני מסכים. את עידה. יאללה, איפה כולם? כנס שם. אבו לאיש. חלני. Ha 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 ha
הדשא מרשרש אל מול הירח הקסום. איזה חופשה מזופתת. והזוהר באלפי נגוהות. שור נגדעון, וראה כיצד משתקפת הלבנה במימי הבריכה הדלוחים. אין לנו אפילו גרוש אחד על הנשמה. פזול נגדעון אל עבר הירח. העגול, המלא, הקסוף, השמימי, הקונבנציונלי. אני רעב, בטני מצטמקת מרעב. השלום לך, וכי מה הרע? מדוע נפלו פניך? תגידי, מה יש לך היום? איך את מדברת? איך חלות אבוש? הלב אבן לך, וכי אינך מתפעם מן הירח? אני לא מתפעם משום דבר עכשיו. אני רעב ועייף, אין לנו גרוש על הנשמה. כל החופשה הלכה לנו, אנחנו תקועים בגן המזופת הזה כמו שני קבצנים, ואת מדברת לי כמו חולת ירח. תמהתי אליך, גדעון, וכי אין מראה הירח משפיע עליך. מה משפיע? איזה משפיע? על מה את מדברת בכלל? מה כבר יכול להשפיע עליי בירח הזה? בסך הכל סתם ירח קסום ומרהיב, המפיץ סביבו אור נגוהות, וכל צבא השמיים והכוכבים מחרקר ומפזז סביבו, באלפי שבשובי גצגוצים המרקדים ומזיזים את ענפי ההזדרכת המשתלחת לה, הלוך ותפוף, הלוך ורקוד, אוי ירח, ירח, המרקרן בקרקוני גם שצת אל עבר to the green a gruzen. ומה יהיה? תמשיך ככה? ווס שיינס טביעה קלה, הנה בלנזינדה, פרקי שפטנח. גידי, אני בכלל לא מבסוטה. הביתי נע אל הירח, אולי תהי קצת מבסוטה. בינינו כל אחד יודע, שבכיסי אין אף פרוטה. אוי הפרוטה והירח, הייתה פרוטה אחת, היה האושר במיד, אוי הפרוטה והירח, אוי הפרוטה והירח, זה צמת חמת מיני אז, אם יש פרוטה ויש ירח, גם הרומן חביבי זז, אוי הפרוטה והירח, נעליים צריך ומכנסיים צריך, וגם חגור חדש צריך, במקום מי חופש יש בטיח, אוי הפרוטה והירח.
לקחו אותי בחזרה ל-48 לשנת תש"ח. אל יום קרבות, חלקו זכור, חלקו נשכח. קחו אותי אל נעוריי שנשארו במשלטים עם פרח החצב, אל מסעות הלילה עם תרמיל חומרי הנפץ על הגב. אל הבוקר בו חצינו את מי הנחל הקר, אל הקיץ המתעלף מול משוכת הצוואר. קחו אותי לזריחה השוטפת פתאום נוף קדומים, אל רעיי הנשענים על רוביהם רדומים. הנה אני חוזר ושוב חוזר לשנת תש"ח, למשפחה שלי אשר איני רוצה כי תשכח. חוזר איתם אל מלחמות הזעם והחרון, זוכר כיצד הלכו לקרב ראשון כמו לקרב האחרון. ותופס חייל צעיר ולוחש ברעד, אם יש את נפשך לדעת, אם יש את נפשך לדעת. בדממה, משחיר הקפה בפינג'ן.